לכל הגברים, לנשים שם מאחורה, אני רוצה להגיד לכם, כיוון שהשיעור היה טוב. כן, אם אשתך אמרה מאוד, אני לא צריך את המאוד שלך יותר. כן, נהנית. אתה בהתחלה שמעת את הסרטונים שלך לפני שנתיים, זה היא פחדה. היא אומרת, תשמע, הוא קיצוני, עכשיו מתחילה לאהוב אותך יותר מכולם. אתה יודע, אני מפחד, הייתי שוחר אותך פה, 12:30 בלילה. הכופר עליהם! מי אתה מדבר? אני נוחד! מה זה? מה אתה שומע? בטח יביא, נועד מטולה לי למעלה. מה הוא שומע? הוא שומע איזה קאט? אבל לא מפחיד, באמת שלא. לא, באמת, אני... לא הרגת אותי, רגע. מה, אני מפחיד? לא, היא לא שם, הוא שם אותי בקטע לא נכון, תאמיני לי. נו. זה היה נשמע לי פשוט קיצוני מדי. אוקיי. צריך להתרגל. צריך להתרגל אליי. כן, אני מכיר את זה. אני לא צריך להתרגל אליך, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין. אתה חייב לשמוע משהו, לא אגיד לך מי, אתה חייב לשמוע משהו. יש אחד בשיעורים שלי, שהייתי אומר עליו, יימח שמו, יימח שמו. אני זוכר את זה. איך קוראים לו? חזק זה. איך קוראים נפטרה? רות, הייתי אומר לו, כל שיעור היה לי תקופה, הייתי קורא אותו, היא מרשימו, היא מרשימך. תקשיב, יום אחד, אני יושב במסעדה, והיא מרשימו נכנס. לא. הוא הרגע אותה, מרשימו. עכשיו הוא נכנס! עכשיו הוא נכנס, אני אומר יום! היא מרשימה! רגע, אני חייב לעצור. חייב לעצור. זה היה במוסקבה, תקשיב, היינו במוסקבה במסעדת ירושלים, למעלה, תקשיב. ואני, תקשיבו, 3-4 חודשים, כי אני יודע שהוא טמא מטומא. אני קורא שלושה חודשים, קורא, יימח שמו, יימח שמו, קליפה, ישו, ישו. עכשיו, אנחנו יושבים, והוא נכנס, הוא מסתכל, אמר לי, אתה לא פלוני, אלמוני. לא, הוא זה הוא. הוא זה הוא. עכשיו, הוא זיהה אותי מהיימח שמו עליו. אני אומר לו, כן, מי אתם? הוא אומר לי, אני, יימח שמו. אני לא אהב, כבר עליך עם מרשים לך, בוא. באמת, באמת, חיפקתי אותו. באמת, נשאר איזה אהב שהיא מרשימו, אבל חיפקתי אותו. מה אני עושה? אני כזה, אני מכבד. באמת, אני מכבד. אני מכבד. אפילו עם מרשימו חיפקתי אותו. עם מרשימו, אבל חיפקתי אותו.